איזה שיום החופש הזה, זה כבר בית ספר. לגמרי. אולי מחר נלך לבריכה? עוד פעם בריכה? מה עדיף, עוד פעם פיצה? היי בנות, מישהי רוצה להתחלק איתי בפיצה? וואי, מה זאת המוזיקה הזאת? ממש מגניבה. תלי, תראי, זאת לא אחותך שם? בואי, נכון, מה היא עושה שם? בואו, בואו לראות. קאט, קאט, אי אפשר לצלם ככה, זוזו מכאן. וואי, בנת. את שעשה לנו טוב. נטלי, מה את עושה פה? את רואה שאנחנו באמצע? סתם, בואי נבדוק מה קורה, מה אתם עושות? נו, יאללה, תלכי, אל תהיי קרצייה. נו, אורל, אל תדברי אליה ככה, היא בחיים את הזוז. את למדי אתי לך לדבר על אחותי. טוב, טוב, טוב. אנחנו מצלמות קליפ ונעלה אותו לאינטרנט. חלק ממנו אנחנו מצלמות פה, אז יש מצב שאתם יכולות ללכת בבקשה? בבקשה. רגע, גם אנחנו רוצות להצטלם לקליפ. משהו פה היה מצחיק? אתן בקליפ שלנו, נטלי. למה? ככה. תעת מה? מי רוצה להצטלם לקליפ הדפוק שלך? אנחנו הולכים לצלם קליפ הרבה יותר טוב. בהצלחה. רוצה לצלם קליפ? כן! מגניב? כן, ממש. ואפשר לעשות גם תנועות כאלה וגל. נכון, ואפשר גם לעמוד כזה לפי הגובה בטור באלכסון. ואפשר להתלבש כמו מעודדות עם פונפונים, זה יכול להיות יפה. יו, זה יהיה מצחיק, כן. זה טוב. כן, אבל זה לגמרי לא מתאים לסיפור של הקליפ. אבל אין סיפור, זה ריכוז. לי יש, אם אתם רוצות. בסדר. זה על כוכבת כזאת, שיש לה מעריצים ועוזרות אישיות מסביבה, הן רוקדות ומנסות להיות כמוה. למה? כי היא כוכבת. אבל מה זה אומר? זה על התופעה של הכוכבים אין רגע אחד של מנוחה. אבל בקליפ הזה יהיה תפקידים לכולנו. ומי תהיה הכוכבת? אפשר לעשות הגרלה. נכון, כן, כן. לא, אבל אין לנו מספיק זמן. ובמילה אני יודע את הריקוד הכי טוב. טוב, כי את אמצאת אותו. נו, אז מה אתם אומרות? בסדר. ביי. בנים, רוצים לעזור לנו? אין בעיה, בטח. יהיה לנו קליפ מעולה. אנחנו מעולות. טוב, בוא נמשיך לקטע הבא הזה של... לא רוצה שנצלם קודם? מה? לא צילמת? ראיתי שזה לא מצלם. אז מה עשית כל הזמן הזה? ראיתי שזה לא מצלם, לא רציתי להפריע, אבל עכשיו זה מצלם. או, איזה דפוק. טוב, צחי, תחליף את שמעון בבקשה. יכול לטפל, אתה יודע, כן? תשמעי, נטלי, הוא בסך הכל עושה לנו טובה, הוא לא צלם מקצועי. טוב, מוכנים? אין לנו זמן. גלי תכף בא ועוד לא צילמנו כלום. צחי, אתה מצלם? כן, אני מצלם. את רוצה שאני אפסיק? לא! זה לא מצחיק. וכמעט שזאת ליאן. סליחה, פשוט מעיין דרכה עליי וכמעט נפלתי. אני מצטערת, אני פשוט עשיתי לשמאל. זה מה שהיית אמורה לעשות. אז עשיתי לימין. ימין זה פה, שמאל זה פה, לפחות את זה תדעי. בסדר, את לא צריכה להתקיף אותה, זה היה בכוונה. בכוונה או לא, אין לנו זמן וגלי תכף תבוא. צחי, אתה מצלם? אני כל הזמן מצלם, להפסיק? לא! קצת הגזמתי עם הקטע של מעיין, וגם שמעון נעלב ממך. הוא לא התכוון, אז תשימי לב, כי כולם קצת... קצת מה? את יודעת. בסדר, אבל אין לי ברירה. גלי תכף תחזור, יש לי על הכוחות, אין לנו זמן ואפילו צילמנו חצי. אבל תשתדלי, טוב? את
תאמין לי שאני משתדלת. הגיע הזמן שכבר כולם השתדלו. בואו, ממשיכים. רגע, היה לי נורד בשירותים, וגם אני עדיין לא מורגנת. מצא לזמן באמת. אתם לא מבינים שאין לנו את זה? מצלם בלי אלינור. אבל גם אני עדיין לא מורגנת. צחי, אתה מצלם? כן, אני מצלם. אבל נדלי, כשאת התארגנת, כולם חיכו לך. זה לא יפה. כי בידי אפשר לצלם את הסרט. היי, בנות, חזרתי. אפשר להמשיך לצלם. סוף סוף, הגיע הזמן באמת. יאללה, בואו, ממשיכים. אז שנייה, אני רק מסתרקת? אין שנייה, אי אפשר להסתרק. אתם לא מבינים שאין לנו זמן. מי שמוכן, שיבוא ויצטרף. צחי, אתה מצלם? אני כל הזמן מצלם, להפסיק. אתה יכול להמשיך לצלם. אנחנו הולכות. מגי, את באה? למה? כי ככה, תחשבי לבד. מגי, את באה או שאת נשארת לחטוף צעקות? נטלי, אני מצטערת. את הקליפ שצילמנו? אתה מה זה מגליב, נכון? אנחנו כאלה טובות. אחיות. כן, יפה. נו, נטלי, מה את כזאת כבדה? זבי אותה, סתם כאן. הכוכבת, בטח באה לתת לנו הוראות. די, תעזבו אותה, בואו נמשיך. נו, די. אתה מצלם את זה? יאללה, כוכבת. יאללה, תזדרזי, יאללה. אין רגע, מצלמים. שימה, אתה מצלם את זה? כן, כן, בטח. יאללה, זמן, די, אלינור, די, מעיין. די, די, נו, תעזבו אותה. מצלם את זה, מצלם את זה. מה קרה לטלי? זה לא עניינך. אבל למה את בוכה? כי ככה בא לי. בסדר? זה בגלל הקליפ? אין קליפ. עכשיו את מרוצה? מה קרה? כלום, נו. עזבי אותי. צבנת אותם? לא. אז למה רעפתם? כי ככה לא יודעת. צבנת אותם. אל תתערבי, את בכלל לא יודעת מה קרה שם. אני יכולה לתאר לעצמי שפתחת עליהם פה ועלית לכולם על העצבים. כמוני, שמשהו באמת חשוב לך, את לא רואה אף אחד ממטר. בסך הכל רציתי שנספיק לצלם את הכל. בסדר, עכשיו עושים לך קצת בית ספר. בפעם הבאה תדעי להוריד פרופיל. לא נורא, זה יעבור. בכוונה לא, אין לנו זמן. גאי, תכף תעבור. צחי, אתה מצלם? אני כל הזמן מצלם, להפסיק? לא! אופה, תראי לי באה לבקר. כוכבת, בטח באת לתת לנו הוראות, אה?
אני רק רציתי להביא את הקלטת כי ראיתי איך התנהגתי ואני מצטערת. נטלי, אם את רוצה אנחנו מצלמים גם היום. בתנאי שגם את סולחת. בטח. רגע, יש לי רעיון שחייבים לעשות אותו.